שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. פלופ, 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 פלופ. סוינקלי. היום אני שמח לספר לכולכם, צופים יקרים, ששוב שכבתי עם עומר. איזה כיף. הבחורה שפגשתי, שקוראים לה עומר, שוב שכבתי איתה. איזה תענוג לשכב עם עומר, אני כל כך שמח. אז עשיתי סרטון ואני פשוט מספר לכם על זה. כל כך כיף לשכב עם בחורה שקוראים לה עומר. איזה כיף לי.